יש מגמה בהרבה רשתות לעבור למותג פרטי, ויש לי איזה נקודה שלא מובנת לי. הרבה אנשים הולכים לרשתות דיסקאונטי לקבל מחיר יותר טוב, אבל עדיין יש קנייה של המותגים המסורתיים ולא המותגים הפרטיים. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אם אתה רואה את עצמך או רשתות בעתיד, גם מייצרות וגם מוכרות, ולא מה שהיה עד עכשיו כמין מידלמן כזה בין היצרן לצרכן. טוב, מה שאנחנו רואים שיש אנשים שהיו רגילים לקנות את הלידרים, וזה זה היה בזמן מ-2008 שהייתה הבעיה הכלכלית בכלל העולמית. ואז התחלנו לראות מעבר של לקוחות שמי שקנו בחנויות שמוכרים יקר לחנויות דיסקאונט כמו שלי. ולמה הם עשו את זה? חלק רצו להמשיך לקנות את אותם לידרים שהם קונים, שהם מאמינים במוצר הזה שזה מוצר טוב, רק מה, לא היה להם מספיק כסף, ואז הם רצו לקנות את אותו מוצר, אז הם באו לקנות את זה אצלנו. בוא נגיד כזה דבר, יש לקוחות שהם, מה שלא תעשה בסופו של דבר, זה המוח שלהם, שזה מה שהם רוצים לקנות, את אותם מותג או שהוא רגיל. אבל אנחנו גם רואים היום, בגלל המצב הכלכלי, מעבר של לקוחות, לא קטן, שעוזבים את המוצרים של הלידרים, וקונים את המוצרים של יצרנים מקבילים אליהם, שהם באיכות לא פחות טובה, אני רוצה להגיד לכולם שהיא באיכות לא פחות טובה, ובמחיר הרבה יותר זול, ואנחנו רואים יותר לקוחות מנסים את זה. עכשיו לגבי הקטע של המותג הפרטי, אנחנו רואים מעבר של לקוחות למותג הפרטי. לנו, לרשת שיש מותג פרטי עם עוד 5 רשתות שאנחנו שותפים שזה נקרא המותג, אני הקמתי את הקבוצה הזאת של המותג, את 5 השותפים האלה, חיברתי אותם אליי. למרות זאת, אני מדבר איתכם לפני 8 שנים, למרות זאת שאני הייתי מהווה בין 50% ל-55% מהמחזור של כל 5, חיברתי לכולם כדי שיהיה לנו כוח קנייה שנוכל לבוא ליצרנים שיצרו לנו מותג. היום כבר גדלתי פי 6 או פי 7 במחזור, לעומת זה שהייתי, שהקמתי את אותו 5 רשתות והלכתי איתם להיות שותף. קודם כל, אם הם שואלים אותי אם הייתי הולך לעשות את זה אותו דבר היום, לא הייתי הולך לעשות, כי עשיתי את זה עם חבר'ה שלדעתי שכחו מאיפה הם באו. וחוץ מזה, היום המותג הזה, שהוא מותג של 5 רשתות, שאותם רשתות, שהם פעם כל המחזור של כל 5 רשתות היה בערך 1 מיליארד שקל, או היום הוא מהווה כמעט מעל 6 מיליארד שקל. אני חושב שבכלל, אותו מותג כבר אסור, אני באופן אישי חושב שהממונה בכלל אסור לו לאפשר יותר לייצר את אותו מותג, כי כבר אותם רשתות שאני חיברתי אותם בעבר, הן היו קטנות והיום הן מהוות חלק לא קטן, וברגע שאנחנו לא רואים תחרות, אז אנחנו גם לא רואים את הצמיחה של המותג הפרטי. זה פחות או יותר, אבל אנחנו בכל אופן רואים מעבר של לקוחות למותג פרטי. רמי, מה מספר העובדים פר מחזור נניח, על כל 1 מיליון שקל, כמה עובדים יש לך? בעסק שלי יש לי כ-4,000 עובדים, אני עושה 3.5 מיליון. עובדים ישירים, זאת אומרת עובדים שלך. ישירים, קודם כל לגבי הקטע של עובדי קבלן. זה תכף אני אשאל אותך. טוב, נענה לך גם על זה. יש לנו 4,000 עובדים כמעט, 3.5 מיליארד חלקו ל-4,000, מי שיש לו מחשב. ב-900,000 לכל עובד. איך זה ברשתות מתחרות? האם היחס שונה? יש לך יותר עובדים או פחות עובדים? יש לי יותר עובדים, יש לי יותר עובדים בתוך החנויות, יש לי פחות עובדים במטה. אוקיי. ככה זה עובד אצלי. אני נותן יותר שירות בתוך החנות ללקוחות, פחות עובדים במטה, כי אני חושב שמטה שכמה שהוא יהיה יותר קטן, הוא יהיה יותר יעיל, והתגובות שלו יהיו יותר מהירות. אוקיי. והשכר הממוצע? השכר הממוצע אצלי ברשת, באותו תחום שאנחנו עובדים מול המתחרים שלנו, קצת יותר מהם. אתה מוודא את זה? חד משמעית, איזה שאלה. זאת אומרת, קודם סיפרת לנו ש-92% מהמוצרים מחיר אחיד, ו-8% אתה מוודא שאתה תמיד תהיה יותר זול, וגם שהסל יהיה יותר זול. אבל אתה מספר לנו עכשיו שאתה גם מוודא ששכר העובדים יהיה תמיד יותר יקר? פחות או יותר, נכון. ממש כך. אוקיי. וזה ממש אסטרטגיה? מדיניות? או שזה מקרי? קודם כל, זה יצא מקרי, וזה רק יצא לטובה. אוקיי. ומה לגבי האשמות בנושא עובדי קבלן? מה הסיפור בדיוק? קודם כל, כשמדברים לגבי עובדי קבלן, אני חושב ככה, מדברים על הסקטור הציבורי ולא הסקטור הפרטי, כי להעסיק עובדי קבלן אצלנו
בעסק עולה לנו בין 25-30% יותר יקר. לי אין שום הצדקה להחזיק עובד קבלן. לפעמים אנחנו מחזיקים עובדי קבלן בלית ברירה, שאנחנו פותחים חנות חדשה, עד שאנחנו קולטים עובדים, לאותו קבלן יש יותר ניסיון לאסוף עובדים או מאשר לנו. לנו אין שום אינטרס, אני חושב לעסקים הפרטיים אין שום אינטרס להעסיק עובדי קבלן, כי סך כל העלות שלהם בין 25-30% יותר יקר. הטענה היא על כך שאתה מעסיק עובדי קבלן, או הטענה על כך שהשכר של עובדי הקבלן הוא נמוך? לא. מה בדיוק הייתה הטענה? לא, אני אין לי טענה, אני אומר. לא, לא, מה הייתה הטענה נגדך? הייתה טענה, ניסו, בוא נגיד כזה דבר, להוליך איזה ספין פוליטי על חשבון הגב שלי, אבל בסופו של דבר זה לא הלך, אנשים הבינו שזה לא נכון. רואים את זה, הרי בסופו של דבר, תראה, מה טענו? שאני מעסיק בשכר מינימום. ומי טען? אחד המחוקקים. עכשיו אני בא ואומר, תשמע, אני בתחום שלי מעסיק ואני משלם קצת יותר מאשר, יותר מאשר שכר מינימום. ואתה אם באמת דואג לעובדים שלא יקבלו שכר מינימום, תדאג לחוקק חוק ששכר המינימום יעלו ב-50%. וברגע שיעלו ב-50%, ואני תומך בזה, כי סך הכל אם 50% יעלי שכר המינימום. אבל שכר המינימום לא קשור לעובדי קבלן, זה יכול להיות גם עובד לא, לא, לי אין שום טענה לגבי, לי לא הייתה טענה לגבי עובדי קבלן. אוקיי, אז הטענה הייתה על שכר מינימום. על שכר זה, הטענה הייתה על זה שאנחנו מעסיקים בשכר מינימום, בוא נגיד כזה דבר. ולכן התחלתי ושאלתי, האם השכר אצלך יותר גבוה? יותר גבוה, כן. בכל השדרות? בכל השדרות, מכל המתחרים שלי, כן? כן, אני שואל. כן, בטח, איזה שאלה. אז מדוע הטענה לא הושמעה כלפי אחרים? כי אני הייתי קצת יותר בולט תקשורתית. יותר בולט, וכל אז רצו, אבל זה לא עזר להם, הרי בסופו של דבר, מהר מאוד התברר שכל מה שהם אמרו זה דברים לא נכונים, וכנראה שהטעו אותם, את אותם אנשים שאמרו. כן, אבל שמתי לב שלא ממש השקעת מאמצים בשביל לשכנע את אותם אנשים. השקעתי מאוד מאמצים. הזמנתי אותם אליי למשרד. כן? באו? לא. אוקיי. לא באו. הזמנתי אותם למשרד, דיברתי עם העוזר שלהם, התקשרתי לטלפון האישי שלהם, אבל זה לא משנה, זה כבר מאחורינו מזמן. כן, זה נכון.